מי שהולך לקניונים הישנים יכול למצוא לפעמים שהמסדרון שמוביל לשירותים הוא אותו מסדרון שמשמש לפריקה וטעינה, להכנסת סחורה ולהוצאת זבל. ב-20 שנה האחרונות קשה יותר למצוא את זה, כי גם היום יותר ויותר הולכת וחודרת ההבנה שגם השירותים הם צריכים להיות state of the art. טוב, אז בואו נדבר קצת על מאחורי הקלעים של הקניון. אני נחשפתי לראשונה למאחורי הקלעים של הקניון, כשהייתי בת 14 ועבדתי בברגר קינג, בקניון חולון. וזה שלב מעניין כזה, שאתה עובר מהתאורה המאוד יפה של השטחים הציבוריים בקניון, ופתאום אתה פוגש את המסדרונות האחוריים, את הריחות, את המדרגות, את כל החדרים והמחסנים הנסתרים האלה. ולימים הגעתי לנהל קניון, ואז כמובן שכל מנהל קניון יודע בסוף, כל דלת הכי קטנה שנסתרת, וגם אחרי איזה שנה, שנתיים, אתה בסוף מוצא את עצמך, מגלה עוד חלל שלא הכרת, ועוד איזה מקום כזה שנעול, ואתה אומר, מה יש שם? בוא נדבר רגע ברמה התפעולית. מה המשמעות בסוף של הדבר הזה? איך אנחנו מצליחים לשמור על הרמה שלנו? אחד הדברים שאני הכי גאה בהם, זה שנכנסים לחדר השפעה בקניון אצלי, וכולם מפרגנים ונהנים, ויש להם אחלה ריח. אז איך אתה רואה את הדברים האלה? זה משהו שאתה מתעסק בו כל כך הרבה שנים. אנחנו מלווים הרבה מאוד יזמים שמגיעים אלינו בשלב הנייר הלבן. לפעמים אפילו לפני שיש להם אדריכל, אנחנו עוזרים להם לבחור אדריכלים שבאים עם ניסיון בתחום הזה. כי כמו כל דבר, הניסיון יש לו משמעות. מה שאתה בונה היום זה מה שישאר. אם אנחנו מסתכלים בארץ, הפרויקט שהוא הכי גדול, שאין לו את הפתרונות, זה דיזינגוף סנטר. דיזינגוף סנטר נבנה בלי מסדרונות שירות בכלל. ולכן גם ההשפעה של ברגר קינג יוצאת דרך הדלת הפנימית. יש חפיפה בין קהל וזבל. משהו שלימים הבינו שלא רוצים לעשות את זה. ואני לא נכנס עכשיו לשיקולים בשנות ה-60, שם הכל נכס נבנה למחירה, רצו למכור כל חנות, ולכן כל חנות נבנתה עם המינימום הנדרש של פסיליטיז ציבוריים. היום כבר מבינים שזה צריך להיראות אחרת, גם דיזינגוף סנטר, בתקופה שניהלתי אותו, הנהגנו מתכונת מאוד ברורה, באיזה שעות אפשר להוציא השפעה החוצה, ולא נותנים לה השפעה לחכות, ואם מישהו יש לו השפעה פתאום שלא בשעות האלה, אז הוא מצלצל ושולחים אליו במיוחד, אבל בסוף אנשים, החוויה העיקרית שלהם זה חוויית המראה והריח, ואף אחד לא יחזור למקום שיש סירחון שעולה על גדותיו, ולכן המחמאה שנתת לעצמך היא מוצדקת לגמרי. חדר השפעה שמריח טוב, מעיד על הרבה דברים נוספים שנראים טוב בקניון. איך מגיעים לזה ואיך שומרים על זה לאורך זמן? אז קודם כל מה שחשוב זה איך מגיעים לזה. ובתכנון של פרויקט מסחרי, אנחנו צריכים לבוא ולייצר את ההפרדה המוחלטת הזאת בין קהל לבין השפעה. ההשפעה יכולה להתערבב עם אספקת סחורה. היום משרד הבריאות לדוגמה דורש שהשפעה מסוג מסוים לא תעלה במעלית עם אספקה של סחורה מסוג מסוים. לא יעלה על הדעת שיגיע משלוח של תרופות לפארם, ובאותה מעלית יורידו אחרי זה השפעה מההמבורגרים. אז היום כבר יש דרישות אפילו בחוק לדברים שמפרידים בין אחד לשני. אבל אנחנו בונים מסדרונות נפרדים. מי שהולך לקניונים הישנים יכול למצוא לפעמים שהמסדרון שמוביל לשירותים הוא אותו מסדרון שמשמש לפריקה וטעינה, להכנסת סחורה ולהוצאת זבל. ב-20 שנה האחרונות קשה יותר למצוא את זה, כי גם היום יותר ויותר הולכת וחודרת ההבנה שגם השירותים הם צריכים להיות state of the art, דבר מאוד יפה, מאוד, אתה נכנס עם ילד קטן, שירותים שהם גם להורה ולילד. זה אנחנו עדיין רואים יותר בחול לצערי ופחות... יש פה קרקע יקרה, ובונים פה הרבה מאוד אנשים שלא מכירים את המטריה הזאת מספיק טוב, וישראלים יודעים הכל. אם היה יותר הבנה שאנחנו לא יודעים, אז היו יותר חברות כמו פרומול, ויותר יועצים כמו פרומול, שהיו עוזרים לבנות את זה נכון. והיום הידע הזה הוא נמצא אך ורק אצל הגדולים, והגדולים מסיבותיהם שלהם, חלקם פשוט לא בונים יותר, כל אחד מהגבלה כזאת או אחרת. המסדרון האחורי הזה, אנחנו רוצים שהוא יהיה נפרד לגמרי מקהל, ושלא יהיה בו מעבר של סחורה בכלל, זה קודם כל יגרום למצב שהוא יישמר יותר טוב.
ברגע שלא עובר בו קהל, אנחנו יכולים ללכת לחומרים תעשייתיים, פח רקוע, טרספה, כל מיני חומרי גמר, שהם אולי לא נראים טוב לעין, אבל הם בהחלט שומרים על המסדרון הרבה יותר טוב, ואנחנו רוצים שההגעה לחדר ההשפעה תהיה נוחה, ושגם חדר ההשפעה עצמו לא נחסוך בניקוז, לא נחסוך במיזוג אוויר, שהוא חובה בחוק, אבל לא כולם מפעילים את המיזוג אוויר, ולכן זה מסריח. אנחנו רוצים אפשרות שטיפה טובה של שם לא נחסוך. לא נחסוך. כי בסוף זה מתנקם בנו, אנחנו לכאורה חוסכים שקל חשמל של המזגן. כן, אבל אנחנו בסוף משלמים את זה בזה שהפדיונות הם פחות טובים. זה יכול להיות אפילו בכניסה לחנייה. אני מכיר פרויקטים שאתה נכנס לחניון, שהוא חניון קהל, ואתה נכנס בין המשאית של ההשפעה למשאית של ההספקה. ואני מסתכל על, אני כבר נכנס לגיל, פעם הייתי אומר, אמא שלי לא נכנסת לחניות כאלו. היום עוד שנייה, אני בגיל שאני לא נכנס לחניות כאלו, כי התמרון בין משאיות הוא מפחיד. הבק אופיס, המסדרונות האחוריים, הם חשובים לא פחות מהקדימה של קניון. אני יכולה לספר שאנחנו מעורבים היום לקראת פתיחה ובתכנון של פרויקט וויטיו בראשון לציון, והגענו לרזולוציה שאנחנו מדברים על מדרכה שהייתה בכניסה לחדר ההשפעה, שאחרי הסתכלות שלנו על התוכניות ומעורבות שלנו, אנחנו מדברים על בואו נשטח, נוריד את המדרכה, נייצר איזושהי רמפה כדי לא לגרום לאיזשהו מכשול, לעובד ניקיון שאנחנו צופים שילך שם ויהיה לו אתגר לעלות, ובמקומות הקטנים, אבל הם לא כל כך קטנים האלה, שם מתחילות הבעיות שאנחנו חווים אותם. זאת אומרת, אני חושבת שכאן נכנס היתרון שלנו בייעוץ המקדים, שמדבר שפה של ניהול בפועל. והייעוץ המקדים הזה, אנחנו היינו ביחד במסעדה מאוד גדולה במרכז קניות, וראינו שגם תכנון כמות הזבל יש לו משמעות. כי בסוף, אם אתה מצפה, והיום יש מסעדות שמוכרות במיליונים בחודש, כמות הזבל שמייצרים היא גדולה מאוד. זה לא משהו שצפו אי פעם. ואם אתה לא צופה את זה מראש, ואתה חושב שעכשיו אתה תביא מסעדה שתמכור ב4 או 5 מיליון שקל, ויש היום מסעדות שעושות את זה, והיא כל הזמן צריכה, היא כל הזמן מייצרת זבל, והיא כל הזמן צריכה ללכת לחדר זבל. ואם עכשיו החדר זבל הוא בצד שני, וצריך לעבור דרך המול המרכזי, או צריך זה עושה בלגן, ובסוף אנשים לא אוהבים את זה. אז ממש מתחילת החשיבה על קניון, הקטע של הספקת סחורה, הוצאת הזבל, ואני אגיד גם העשן. המנדפים עצמם שצריך לבוא ולייצר, החוק דורש אותנו היום להגיע מעל הגובה של הבניין הכי גבוה בפרויקט, צריך לתת תדעת לזה שאם העשן הזה לא יצא כמו שצריך, אז אם זה בניין גבוה של מגורים או של משרדים, הוא פשוט יפגע בדיירים. וזה יהיה בומרנג שיגרום או למצב של חרם, או למצב של דיירים שלא ירצו להיות שם, אם זה פרויקט בהשכרה. ולכן חשוב שאת הדברים האלו, יש דבר נוסף, מרכיב נוסף שזה מפרידי שומן, שזה הרבה יותר פשוט, כי אפשר לחפור באדמה, ולהגיע למפריד שומן יותר פשוט, אבל גם הפינוי של המפריד שומן, מי שפרץ לו אי פעם מפריד שומן, יודע שאחרי זה חודש יש ריח נוראי בקניון, ומביאים חומרי ניגוד כדי להימנע מהריח הזה, וכל זה יכול היה להיפטר אם היו יוצרים עכשיו חיבור נאות בין המיקום של המפריד שומן לבין המקום שבו עומדת המשאית. בסך הכל לפעמים זה עוד 50 מטר של צינור שהמשאית יכולה להתחבר אליו, אבל לא חושבים על זה בשלב התכנון, כי אנשים שהם לא מספיק עם ידע, הם לא מכירים את זה, לצערי, פרצו לנו מפרידי שומן. לצערי, אנחנו מכירים פרויקטים שיש בהם ריח של עשן. לשמחתי אני יכול להגיד שהם פחותים כשאנחנו היינו מעורבים בתכנון המוקדם, אבל חייבים לתת את הדעת על המסדרונות האחוריים ועל הדברים האלו, עוד לפני שמתחילים לתכנן את הקניון. רק הבוקר דיברנו על הגדלה של אחת הרשתות הגדולות אצלי במתחם, שרוצה להכפיל את הגודל של הסניף שלה, ואחד הדברים הכי משמעותיים שאנחנו מדברים עליהם, זה בכלל הנושא של ההשפעה. כשאפילו אותה רשת לא ב100% מבינה שהדחסן קרטונים שלה, הוא צריך להיות עכשיו הרבה יותר גדול כי אתה מכניס דייר כזה, אני אתן דוגמה. אתה מדמיין את הסניף הגדול של רשת X, אבל בסוף יש מציאות שצריך להתמודד איתה. שהמציאות הזאת לפעמים היא בלתי נתפסת. נכון. יש דוגמה, חנות של מקסטוק באושילנד, שהיא חנות של 5,500 מטר, שאף אחד לא צפה שהיא תהיה כל כך גבוהה במחזורים, והמאבק האינסופי שמה, עם הכמויות קרטונים שנוצרות שמה, זה משהו שאי אפשר... הסניף הכי גדול שלהם, לא?
הסניף הכי גדול ביפר, נכון להיום, של כל הרשתות מהסוג הזה, הרשתות של הפיצ'יפקס נקרא לזה, ג'מבו, מקסטוק, זה באמת היום חנויות ענק, ואתה לא צופה את הכמות עד שאתה פותח. אז אתה מגלה שהדחסן השפעה שלך, אתה צריך לרוקן אותו פעם ביום, ואתה פתאום הופך להיות שבוי של התפעול, במקום להיות שבוי של המחירות. ואפשר לתת לזה מחשבה מראש, אפשר לתת פתרונות מרחיקי לכת, שכן יאפשרו להתמודד עם זה בהצלחה. וכאן אני חושבת גם מגיע הערך המוסף המשמעותי ביותר, וזה הניסיון והיכולת של פרומול להעריך, נקרא לזה לא סיכונים, אבל להעריך מה יכול לבוא מדייר כזה או אחר, בגודל של חנות כזה או אחר, בעקבות הידע שיש לנו מכל המתחמים. זאת אומרת... לפעמים, כשיזם לא מכיר את המטריה הזאת, הוא יכול לחשוב שדחסנית של 10 קוב מספקת, וההבדל בין דחסנית של 10 קוב לדחסנית של 16 קוב, זה בסך הכל עוד 2 מטר בגודל של החדר השפעה. אבל זה יכול להיות אחרי זה הבדל של שמיים וארץ בכמויות הפינוי. והיות שהיום כל פינוי עולה כסף, אז את הכסף שהוא חסך מלבנות את 2 מטר האלו, הוא יבזבז אותו לאורך שנים אחרי זה בתפעול השוטף. אז מבחינה הזאת, סוף מעשה במחשבה תחילה, חייבים לבוא ולתת את ההתייחסויות האלו ממש בשלב הראשוני.